אני התחלתי לשתות את המים האלה לפני שנה וחודש. זה התחיל בגלל שהייתה לי דלקת מאוד מאוד חמורה בכתף, קוראים לזה כתף קפואה, והרופאה שלי כאן שמטפלת בי והיא גם מדקרת, הכינה אותי לתהליך ריפוי שיקח בין שנה לשנתיים, כי המצב היה ממש חמור, ולא הייתי מסוגלת להזיז את הכתף, והייתי בכאבים קשים, ולא ישנתי בלילות מרוב כאבים, ולא יכולתי להניח את עצמי במיטה בשום זווית נורמלית. סמדר היקרה, כפרה עלייך, תודה שסיפרת לי על המים, ופשוט גם אני חושבת שזה משהו שמשותף להרבה מהאנשים ששתות את המים האלה, וגם גברים, כן? אבל שיש איזו תחושה כזאת של וואי, הדבר הזה, משהו בזה מושך אותי, מגנט אותי, מסקרן אותי, ואני קניתי את הבקבוק, והתחלתי לשתות את המים, ותוך 3 חודשים החלמתי לחלוטין, ואני בן אדם חופשי מכאב, אני כל הזמן עושה כל מיני תנועות כאלה מוגזמות, רק כדי להיזכר בפער האדיר הזה בין איך שהרגשתי וכמה שהייתי חסרת אונים ומיואשת, לא רציתי לעשות ניתוח ולא רציתי כדורים וכל מיני דברים כאלה. מיותר לציין שהרופאה שלי קנתה בקבוק לעצמה מיד אחרי זה, קנתה כבר לאמא שלה, היא מוכרת אותם בעצמה, זה כבר נהיה כזה כמו איזה אפקט דומינו חיובי שמשפיע על הרבה הרבה אנשים לטובה. אז זה הדבר העיקרי והכי דרמטי, יחד עם שינה באמת מאוד איכותית שקרתה לי בעצם מהלילה הראשון, ועוד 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 מלא.